אנחנו נמצאים בקליף אחרי חופת שישי יפהפייה, וזה מחבר אותי לאחת השאלות שתמיד עולה בפגישה, איך אתם, הזוג, נכנסים לחופה. בעצם יש שתי אופציות, אתם ביחד, כאשר כל ההורים מחכים בחופה, או אופציה שכל אחד מכם מלווה על ידי הוריו אל החופה, ובעצם החתן יורד ומסדר לך את האינומה, ואתם צועדים ביחד. זה נכון שאין ספר חוקים ואין חובה לעשות ככה או ככה, אבל כן אני רוצה לדבר על האופציה החביבה עליי ובעיניי הטיפה יותר מרגשת, שזה בעצם הכניסה עם ההורים. כמו שאמרתי בכמה סרטונים, רוב האירוע אנחנו לא נמצאים עם ההורים, יש כמה הזדמנויות יחידות בכל היום הזה שאנחנו יכולים גם לכבד אותם, להתרגש איתם יחד, והכניסה לחופה זה אחד הרגעים היותר מרגשים והיותר יפים. יש את הכניסה שלכם ביחד כאשר החתן יורד אחרי שהוא מלווה עם הורה ואז הוא מוריד את האינומה ואתם צועדים ביחד. אבל הרגע הזה שאתם צועדים, מלווים עם ההורים, המבטים, ההתרגשות, לא רק בשביל התמונות, בשביל ההרגשה שלהם, זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. אני חושב שזה מאוד יפה לכבד אותם ברגעים האלה. וזה רגע שלא חוזר, אז למה לא לעשות את זה איתם ביחד? נקודה למחשבה, בכל אופן שיהיה בהצלחה בכל מה שתבחרו.